שמי סיוואר אגבריה, אני עוד מעט בת 17. אני לומדת בבית ספר אג'יאל, אני אפואית. אני ערבייה פלסטינית. אני מאוד אוהבת לטייל, אני לא מסוגלת להיות בבית יותר משעה. אני מאוד אוהבת לרקוד, לשמוע מוזיקה, להסתובב ביפו, סתם כי בא לי. אני חנונית, אני מאוד מאוד אוהבת לקרוא ספרים בערבית, עברית, אנגלית. לאחרונה קראתי ספר שכתבה אותו אישה הודית. הוא מדבר על ילדה יתומה שאימצו את האנשים האמריקאים. הבעל הוא הודי והאישה היא אמריקאית. וזה מדבר על כל החיים בהודו, על העוני, על מה שהיא עוברת, על הקשיים שלה, על הפיצול האישיות שלה, על הפיצול הזהות שלה, שנמצאת בתוך בעיה של מי היא, אם היא הודית או אם היא אמריקאית. זה איכשהו קשור אליי, כי אני יפואית, אני ערבייה פלסטינית שגרה במדינת ישראל. ואיכשהו הזהות שלי היא במלחמה עם עצמה. כאילו, אני גם גרה בישראל ואני גם מגדירה את עצמי כפלסטינית. הדמות הזאת מאוד מאוד הזכירה את עצמי. משחקי היורו החלו בשבוע שעבר, ואין כמו כדורגל כדי להקצין את ההצגה של התפקידים המגדריים השונים. לפיהם גבר בסך הכל רוצה קצת שקט כדי ליהנות מקצת פנאי, ואילו אישה מנג'סת, מציקה ולא מניחה לו. הדימויים האלה משתקפים היטב בתקשורת. לדוגמה, בכתבה במעריב, ניר קיפניס תהה עם גברים מפחדים יותר מהאישה או מדאש, והתייחס לכדורגל כהזדמנות להשתחרר מהרצועה הלוחצת של נשים. בישראל היום, הקריקטורה של שלמה כהן מראה באופן סמוי יותר גבר שמרוכז במשחקים ולא מקשיב לאשתו המעצבנת שממציאה אמירה מגוחכת שיוזבת אותו כדי להוכיח שהוא לא מקשיב לה. במיינט, בכתבה שדווקא נועדה לפרגן לנשים מועדות, אחד המשפטים הראשונים הוא על נשים שכועסות על האהבה של גברים לכדורגל. עוד בישראל היום פורסמה כתבה על אישה שמתחה את בן הזוג שלה אחרי שהוא לא רצה שהיא תצפה איתו במשחקים. במקום לדבר על ההתנהגות החצופה של הגבר, המתיחה שלה מוצגת כאכזרית והאישה כערמומית. הדימויים האלה הם לא חדשים, ובוודאי שהם לא משתקפים רק בתקשורת. לכן, לא מפתיע לצערנו שהרבה נשים מפנימות את המסר הזה, וחלקן גם מעבירות אותו בתקשורת, כמו כתבה מ-2013 בוויינט, שכתבה אישה נגד הנשים שמציקות לגברים בגלל ספורט. לעומת זאת, יש גם מגמה מבורכת של כתיבה חיובית על נשים שעוסקות בכדורגל, כמו בארץ ובוואן, הסיקור על אלונה ברקת, וגם של נשים שמדברות על האהבה שלהן לכדורגל, כמו טליה לוין במעריב. צפייה בכדורגל לא צריכה להיות מוצגת כפעילות שעושים גברים מסכנים למרות הנשים הרעות. זה מגוחך לאור המשאבים הציבוריים הרבים שמושקעים בכדורגל, והעובדה שלגברים יש יותר פנאי, וזה מסמן נשים כאויבות של גברים, וזה ממש לא המציאות. נחשף, צרפת עלו מקום ראשון, לא? כן, שמעתי משהו. אני במקרה יצא לי לראות בטלוויזיה כמה דקות אצל חבר. אני רואה שידורים, רואה. ערוץ הספורט, חדשות. 10, 2. כמובן, ספורט 1, 2, ערוץ 1. יש לך תקצירים יותר מוכר, כמו אתמול בלילה, היה בסביבות 12. כל התקצירים וחוזרים על זה, מצוין. זה בכל מקום אפשרי, אפשר להתחמק גם אם ממש ממש רוצים. לא ידעתי. לא. לא. ממש לא. לא ראיתי בתקשורת. כן, ראיתי את זה. טוב, כי אני באה מהתחום. אז כזה... לא, אחלה לא. ויש דבר כזה. וואלה, לא, ראיתי את זה רק באתר וואן וזהו. ראיתי בפייסבוק שמישהי זכתה מישראל מדליית ארד, אני חושב, הכסף. כן, שמעתי שישראל לקחו מקום ראשון. נכון, בחולון. ואפילו נתנו בראש מדליית זהב לאתלטיקה. האתלטיקה קלה או האומנותית, אני לא זוכרת איך קוראים לזה, אני לא מבדילה באמת. היום קראתי גם בעיתון, ראיתי וראיתי אותם גם בבוקר בטלוויזיה. כלום, כאילו אפס. אם מזפזפים בין הערוצים. אולי כנראה שלא מספיק, כי עדיין לא שמעתי. אבל לגמרי זה הרבה יותר מעניין מאשר כדורגל. לא, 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 לא. ממש הרבה לא.
צריכים יותר, גם אני הייתי פעם ספורטאי, הייתי עצן, ותשמע, צריך לחשוף אותם. והם קיבלו מקום ראשון, זה מדלת זהב, צריך לתת להם עוד, עוד. אבל בכדורגל זה כסף, וספונסרים. כן, משקיע באלה שמביאים, ולתן, ולשים אותם בתקשורת, נהנה. יביאו אפילו משהו קטן. זה לא ענף כזה מעניין. היורו זה הרבה יותר חשוב. בעיקר בגלל שאנשים פחות אכפת מהתעמלות אמנותית בארץ. נתפס כמשהו נשי כביכול. בסופו של דבר, גם אם אנחנו מארחים פה בחולון תחרות בינלאומית, זה עדיין לא נוצץ כמו יורו בצרפת, עם הקבוצות והשמות הכי חמים. אני חושב שזה מה שמעניין יותר אנשים. כאילו, אני חושב שצריך להראות את ההתעמלות אמנותית למי שאוהב את זה, אבל יותר אנשים אוהבים כדורגל. אני חושב שזה שצריך לסקר את זה יותר. האמת שאני לא כל כך מתעניין, אבל תשמע, אם הם הביאו זהב, הם הוכיחו את עצמם, זאת אומרת שיש מקום. זה לא טוב, הם עובדים קשה, מגיע להם. מצד אחד אני מאמינה שכן, בגלל שבסך הכל יש פה מישהי שהצגה את ישראל והצליחה הרבה יותר מביורו. מצד שני זה ספורט שהוא פחות נהוג בחברה הישראלית. וזה עצוב, חבל שזה ככה. כי אם היינו יודעים שיש את הדבר הזה, אני גיליתי את זה במקרה, אז אולי היה אפשר לתת לזה יותר בז ויותר כאילו נוכחות. أنا محمد حكمة ملحم من وادي القصب تابعين لعرعرة بس بيقولوا لي حميدو يعني مشهور بحميدو مش بمحمد أنا بشتغل بمصنع في كيبوتس مجال مفعل التفيم بشتغل لغاية صار لي أخر شوي بطبق السنة يعني ما تعلمتش ما أخذتش بقروت شاليم دخلت المدرسة لأنه أنا شايف يعني أنا عندي مشكلة إني أفتح الكتاب وأقعد أقرأ مش حب التعليم يعني اما بعد الشغل واللي شفته يعني الواحد منيح انه يتعلم وفي يعني في امكانيه كبيره يعني لحد هسه انا قاعد بفكر ارجع اخذ بقروت ارجع التعليم ناوي ان شاء الله انا بحب بعرعرة لانهم اهل بلدي وكلياتنا وانا اصحاب وحبايب وقرايب ما نفرقش حدا عن الثاني يعني كلياتنا يد وحده والحمد لله يعني فيش مشاكل يعني لما يبقى عندي وقت فضاوي بطلع اذا نبكى يعني الشلة ملتمة في شوي بدمي يعني انه السباقات والسيارات وهي الشغلات نعمل شوية مروتين بين بعضنا على الشارع انا اهلي الحمد لله مبسوطين مني لا هم مكسرين فيي ولا انا مكسر فيهم وكل شيء يعني ابوي بيتمنى راح اعمل له اياه انا ان شاء الله راح افتح عيسك انا واخوي نقعد فيه انا واخوي يعني بتحوم السيارات אנחנו אשכנזים אנחנו 99% צורת הדיבור שלנו צורת ההגה שלנו צורת החשיבה שלנו זה הכל אשכנזי. אני לא נגד. אני אומר, בוא נוסיף את האחוז הקטן שלנו כדי להרים את הגאווה, כדי לתת ביטוי, דוגמאות מופת שאנשים מעדות המזרח בפריפריה ובמרכז הארץ יכירו שיש להם גם מטען בעל משמעות. אני כבר רואה דברים שצריך לתקן. אני רואה למשל בספרות מצב שמשוררים מזרחיים לא נלמדים כחובה, לעומת משוררים אשכנזים שכן נלמדים כחובה. התוצאה היא שאין הכרח ללמד משורר מזרחי. כלומר, אין משורר מזרחי היום במסגרת הספרות הנלמדת בתיכון שחובה ללמוד אותו. צריך לתקן את זה. המצב הוא קשה כי כל שנה מפחיתים קורסים בלימוד יהדות המזרח, חקר יהדות המזרח. סוגרים מגמות, סוגרים מחלקות, מפטרים מרצים. המצב הוא בעייתי, הוא קשה. אנחנו רואים חסר עצום בידיעה של, אם נאמר מזרח אירופה, כמעט אין דבר שאנחנו לא למדנו אותו ואנחנו לא חלק ממנו. אני אומר, אני 95%, 97%, מזרח אירופאי, אמריקאי קצת.
ורק אולי 3-4% נותרו ממני איזשהו מפגש עדיין חי עם ההוויה שבאתי ממנה. משורר שכותב, הוא לא כותב בשביל שליחות, הוא כותב כדי לחלוץ את עצמו מהמצוקות המתדפקות עליו מבפנים. השירה שלי היא שונה מהעמדה הציבורית שאני לוקח לעצמי. העמדה הציבורית באה ממקום של הכרה, ממקום של עמדה של דאגה לילדים שלי, לעתיד הארץ, לצורך בשוויון, לצורך באחדות, לצורך בהורדת אלימות מילולית מכל הכיוונים. מזה בא הרצון שלי להשפיע על תוכניות הלימוד ועל התוכניות של ההכרה הדדית בתרבות, בפוליטיקה וכו'. אבל כמשורר, אני משורר יחיד, אני משורר נעול בדלת אמותיו, שהאוזן הפנימית שלי מרוכזת במה שבא אליי מבפנים, מהעדים הרחוקים המתדבקים עליי, מתוך הסבל האנושי העצום שאני עברתי, אבל גם מהשמחה הגדולה לחיות עוד ועוד יום ויום, וליהנות כל כך, לפגוש אנשים בכל מקום, ולהיפגש בשמחת הקיום של אנשים בכל שעה ושעה. זה מאוד חשוב. חובה, זה חובה גם במהלך הנישואים. שונא את זה. אם את רוצה להתחתן, אז למה אז את רוצה להתחתן? את לא מבקשת שתעמדי ערומה בתוך מקום ושאישה תסתכל ותבחן אותך? זה אבסורד? כאילו, מה זה קשור לך? זה שאת רוצה להתחתן עם מישהו שאת אוהבת. אני לא חושב שצריך לחייב, זה עניין של רצון. תראה, מצד אחד אין בזה שום דבר רע, כי האישה באה למקווה, מתנקה, ולפני הניסויים היא תאורה. מצד שני, יש פה איזה סוג של כפייה דתית. למרות שאני בן אדם דתי, אי אפשר לדחוף בן אדם להיות דתי ולשמור תורה ומצוות. הרבנות לא מחייבת כי היא רוצה לחייב. ממש לא. זה לא בשביל הרב שחייב אותך או שביקש ממך, ולא בשביל הבלנית, ולא, זה בשבילך נטו, בשביל אותו אדם שהולך לדבול, לאותו האישה. אני לא חושבת שהרבנות צריכה לבוא ולחייב את האישה באיזשהו אופן. לא כולם מרגישים נוח עם זה, אני באופן אישי הרגשתי מאוד חדירה לפרט ולא אהבתי את זה. אנחנו יותר ויותר מגלים סימנים של איראן במדינה הזו. זה שהמדינה מחייבת את זה, אני חושב שזה טיפה מטומטם, כי זה כל אחד והדעה האישית שלו, בכל זאת אנחנו כאילו מדינה דמוקרטית. זה נורא ואיום, זה שייך לפעם, זה עתיק, זה דוחה. זה כמו לקחת כל בן אדם ולהחליט לו אם הוא נקי או מלוכלך. או זה חוצפה. אני הפסקתי ללכת למקווה מכיוון שהרגשתי פשוט מובכת. הייתי מגיעה לשם לעמוד ערומה מול אישה שאת לא מכירה, שמתחילה להסתכל עלייך ולבחון אותך ולבקש תסתובבי. לי באופן אישי זה לא מתאים. פעם היה לי כיף, היום אני לא צריכה את זה. כשרציתי ילדים, הלכתי למקווה. גם אם אני לא מאמינה באלוהים, אני צריכה ללכת למישהי ולטבול ערומה באמצע שום מקום ולא להכיר אותה בכלל. זה לא, זה לא הגיוני. האישה של המקווה היא נכנסת לפרטים, לפרטיות של הטובלת, בואי נגיד כך. אחד מהשלושה כללים הראשונים שאני רק רוצה שיהיה לי בבית. שזה כאילו שבת, מקווה ונרות. זה ממש לא חשוב לי, זה שטויות במיץ. אני הייתי עומד על זה בכל תוקף. אני באופן עקרוני זה לא חשוב לי, אבל יש צד באוכלוסייה שהגבר חשוב לו שהאישה תחיה לפי האמונה שלו ותטבול במקווה. אז אם זה מתאים לאישה ויש הסכמה בין שני הצדדים, בכיף, למה לא? אני אישית מאמין זה טוב בשביל משפחה, זה טוב לגבר ולאישה להיות נפרד זמן מסוים בגלל שזה מכניס חשק ביניהם. לי זה חשוב, אבל העיקר שהיא תעשה מה שטוב לה, מה שנוח לה. לא, ממש לא. באמבטיה כן. מה פתאום? מה פתאום מצידי שהיא תתקלח, תלך לים, תטבול את עצמה, תסחה ותהנה? מה היא צריכה ללכת למקווה? חוצפה.
כראש השדולה לפלורליזם ביהדות ולשוויון אזרחי, החלטתי לכנס כינוס חירום. את כל בעצם היהדות הפלורליסטית. כדי להגיד בצורה חד משמעית שהצעדים האחרונים שנוקטים, הממסד הדתי בעיקר, והנציגים שלהם פה בכנסת, נגדם, בין אם זה המעצר של מנכלית נשות הכותל, אזלי זקס, עם ספר תורה, בכותל. מי היה מאמין שבמדינת ישראל יהודייה תיעצר מכיוון שהיא הלכה עם ספר תורה כדי להתפלל? בין אם נושא ניסיון להעביר הצעת חוק שהממשלה רוצה כדי לעקוף את חוק המקוואות, את בעצם החלטת המקוואות שהחליט בית משפט עליון לאפשר לרפורמים וקונסרבטיבים לטבול. כל הדברים האלה באמת הוכרזה מלחמה נגד היהדות הפלורליסטית, השוויונית האחרת. ויהדות פלורליסטית זה כולנו, זה רפורמים, זה קונסרבטיבים, זה חילונים כמוני. חילונים כמוני שחשוב להם גם להילחם כמובן על חופש דת, שכל אחד יבחר את אמונתו ודתו, אבל גם שהמדינה שלי, מדינת ישראל, כשהיא מוציאה 9 מיליארד שקלים בשנה על שירותי דת, לא יכול להיות שהדת היהודית, רק מי שיקבל שירותי דת זה היהדות האורתודוקסית, לא הרפורמים, לא הקונסרבטיבים ובוודאי לא החילונים. הייתה היום אישה מדהימה בכנס שאמרה, אני אישה אורתודוקסית, אבל כשאני הולכת לטבול במקווה, אני לא רוצה שבלנית תגיד לי איך לברך, איך לעמוד, מה לעשות, תבדוק אותי, תפשפש אותי. לא שגברים במועצה הדתית או ברשות המקומית יגידו לה איך לבדוק אותי. אני רוצה לבחור איך אני טובלת, ואני אלחם על זכותה לעשות את זה. גם שאני לא טובלת, גם שאני לא אדם מאמין, לא אישה מאמינה, אני אלחם על זכותה לעשות את זה באופן שהיא רוצה. ואני חושבת שהעובדה שמכריחים אותה לעשות את זה באופן שרק היהדות האורתודוקסית רוצה, בעצם מרחיקה אותנו מהיהדות, בעצם אומרים לי, את לא יהודיה או לא יהודיה כשרה, כי את לא עושה כמוהם ואת לא מקיימת את כל מה שצריך. ואני חושבת שאמירה כמדינה שנותנת שירותי דת, זה אמירה בלתי אפשרית. כבר היום יש לא מעט מדינות שנשענות על 30, 40, 50, 60% של חשמל מאנרגיה מתחדשת. 30-40% רק משמש ורוח, זה כבר קורה בלא מעט מקומות. אצלנו רק 2% מהחשמל שלנו מגיע מאנרגיה סולארית, לצורך העניין, מאנרגיה מתחדשת. ברירת המחדל בייצור חשמל כיום בישראל זה פחם וגז. עכשיו, כמובן שהדבר הזה מתאים לחברת החשמל, כי זה בידיים שלה. ברגע שהיא ייצור מבוזר משמש, זה יוצא משליטתה. משרד האנרגיה, התפיסה הזו מתאימה לו, כי היא תפיסה ריכוזית, ויש למשרד האנרגיה תפיסה מיושנת של אנרגיה ריכוזית, של פחם, דבר שאפשר לגעת בו, דבר שאפשר לאחוז בו, דבר שאפשר להחליט כמה כמויות אנחנו נחזיק, כן? ולכן, מבחינת משרד האנרגיה, האנרגיה המועדפת לייצור חשמל היא פחם. ולכן כשמבקשים לקדם אנרגיה סולארית צריך להפעיל חזון, מנהיגות, לאסור מכשולים, לפלס איזושהי דרך ולהתמיד ללכת בדרך הזו. משרד האנרגיה על מנת להמשיך בדרך שלו, שהיא הדרך של הפחם, המשיך לא להפעיל מנהיגות ולתת לדברים לזרום. כשאנחנו לוקחים פחם, נפט או גז, אנחנו מוציאים אותם מהאדמה או מקרקעית האוקיינוסים, אנחנו שורפים אותם, אנחנו למעשה משחררים אותם באטמוספירה, והם גורמים לשכבת גזי החממה להיות יותר עבה וצפופה ולאגור יותר חום. אם אנחנו ממשיכים ואנחנו לא משנים שום דבר במדיניות שלנו, כדור הארץ יתחמם בכ-5 מעלות במהלך המאה הקרוב, זאת אומרת ב-90 שנים הקרובות. ומכיוון שזה הנושא העיקרי למעשה שהמדינות התלבשו עליו, ושמו את המאה הנוכחי, המאה ה-21, בסימן של המעבר מדלקים פוסיליים, מעבר מנפט, מעבר מגז, מעבר מפחם, לאנרגיות מתחדשות, פיתוח של אנרגיית שמש, פיתוח של אנרגיית רוח וביוגז וכאלה. יש מדיניות של משרד האנרגיה שהיא מדיניות שמבחינה היסטורית היא לא עדת לאנרגיות המתחדשות. והמדיניות הזו היא גורמת לכך שהמון המון חסמים צצו. אם אנחנו מסתכלים היום על בן אדם פרטי שרוצה להתקין גג סולארי, הוא צריך לעבור סחבת בירוקרטית מאוד מורכבת, שהשיא שלה דרישת רשויות המס, שיגש לרשות המס וירשם כעסק ויפתח תיקים ויגיש דוחות ויעשה תיאום מס. הדבר הזה גורם לאנשים לא ללכת למקום הזה של התקנת גג סולארי, למרות שזו השקעה
כשמבחינה כלכלית היא השקעה כדאית. היו המון הסדרים בארנונה, כל עירייה נהגה לגבות מה שהיא רוצה על גגות סולריים, זה יצר המון אי ודאות. זה חלק מהמאבק שאנחנו ניהלנו שם מול הרשויות, מול משרד האוצר ומשרד האנרגיה, והדבר הזה הבשיל והגיע הפטור גם ממעמד של ועדת הכספים, אז הגיע הפטור מנושא ארנונה. יש פה תהליך שהוא ארוך מאוד, שהוא לוקח לתהליך הזה 4 חודשים, עם המון שלבים, המון בירוקרטיה מול משרד האנרגיה, מול חברת החשמל. את התהליך הזה צריך להפוך להרבה יותר פשוט ונגיש לאזרחים, כמו שקורה במדינות אחרות, שבהם התהליך לוקח 2-3 שבועות, ולא יותר. ככה אנחנו נייצר מקום בישראל, שקצת בדומה לאוסטרליה, שמיליון גגות סולריים שם ב6 שנים הותקנו, ואצלנו אנחנו מדברים על בודדים ממש, ממש הרבה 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 פחות מזה, וזה פוטנציאל אדיר שאנחנו מפספסים. קוראים לי ג'וזף שיבלי, אני דור רביעי למשפחת דייגים, אני ערבי נוצרי, נשוי +2, וגר ביפו ונולדתי ביפו. אנחנו 3 אחים שגדלנו לאבא דייג, כל אחד רכש לעצמו ספינה בנפרד וכדי לפתוח בית ולהתחתן ולגדל ילדים, ועם השנים ענף הדייג קרס, והגענו למצב היום שכמה שנים לא היה לנו מה להתפרנס, וניסינו לעבוד בחוץ, ודייג שאתה מוציא אותו מהמים הוא מתחיל להיות גוסס. אנשי הנדלן מנסים לדחוק אותנו לפינות, לקחת לנו את המחסנים, את הרציפים, והפכו את הנמל שלנו למין נדלן, לטיילת, לתפורה, בוא נגיד ככה. הם רוצים להפוך את הסירות דייג לממש תפורה. הילדים שלי קטנים, הבת שלי בת 7 והבן שלי הוא בן 1.5 שנים, אבל כן, אני לוקח אותם איתי לסיבוב בים ואני נותן להם לנשום מה זה ים. הילדים שלי גם אוהבים את זה, אבל דור 5 לדייג אני לא חושב שזה יהיה, לצערי. אבל תמיד הם ינשמו את הים ואת הסירות ואת הנמל עצמו. אי אפשר להפריד אותנו מהנמל.